זה לא נגמר! לא נגמר! רגע, אני מצלם את זה ל-Only Fans. יאללה. טילים, אזעקות וגם גשם. כאילו מישהו לא רוצה שנרכב בסוף. אז החלטנו ללכת דרום, מה שנקרא Southern Comfort. מקווה שבאמת יהיה קומפורט, שלפחות גשם לא יהיה, ועם הזעקות כבר נסתדר. האם הצלחנו? תכף נראה. תראה, זה כאילו מדינה אחרת. יצאתי מהבית, היה אפור ורטוב. בוא תראה איזה יופי. בוקר טוב. בוקר טוב. הבאת את הכלב? זה הכלב של דודו אביגדור? לא, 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 לא. כולם, אין, זה משהו אחר. בוא'נה, אני מרגיש עם קוביק, אני יותר קליל, אתה מבין? אתה בכלל, עם כל החידושים שלך לאחרונה, אי אפשר לעמוד איתך בכלל. לעקוף, אתם רוצים לעקוף? כן. מי אחראי על המסלול? עונות הגודל. עבוד. לא, בוא נעזור לעוד. יש האופניים שלך עכשיו יותר כבדים. איזה מפגר. מה זה בווידאו? איזה מפגר. מה, עזבתי את האופניים ומפגר. זהו, אתה יכול לסגור את הסרט, יש לך את השוט. מה, עזבתי את האופניים וזה מפגר? אתה יכול לפרוש. יש עכשיו משמעות חדשה לביטוי אייל מלא אנרגיה. זה כשהוא טען את האופניים שלו. תסתכל על השעון. מלא אנרגיה. מלא אנרגיה אייל! איזה יופי!
גם הרבה רוכבים. תתן להם לעבור. מה זה? נגמר? גמרתם את החשמל? עוד שלושה. עוד 3. לא, שאני תקע איתו בסיבוב. הגענו לרוחמה. מה זה היה החרא הזה? זה עכשיו. היה קקי ארוך. לא, חשבתי זה נגמר. לא, בואי, אנחנו... גם כשנסתובב יהיה לנו כזה. סוף סוף. מה, עוד פעם סינגל, כוס עמק. לא. באמת? כן. או! איזה יופי! מה, עוד אחד? יא רבאק. עוד איזה 8 קילומטר סינגל וזה נגמר. אני כבר התחלתי ליהנות. התחלת ליהנות? איך? בראש? עשית בראש כאילו? אני אומר לו, ראית את הנוף? הוא אומר, נמאס לי בפתיחה בו. אני יכול להסתכל רק על המספור. אמרתי להם שהתחלתי כבר ליהנות מהסינגל, אבל שיקרתי. אוי, זה לא נגמר, לא נגמר. אבל מה? יפה פה. איזה יופי. פעם אני קיוויתי שזהו, ואז נכנסים עוד פעם לסינגל. זהו. מה? גם אם יש, אני נשאר איתך בחוץ. לא, אין יותר. בדרך הוא צעק עליי. משהו על תפילה, מתאבים. זה מה שזכור לי, אין אותו. la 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 la. Ah! Ah!
זהו. זה הקנייה האחרונה לדעתי. רגע, אני מצלם את זה ל-only fans. יאללה. איזה משטרה? נו, תן. The best.